לפני חודש הגיע שר הרווחה לביקור פתע במעון נחים גילו בירושלים השייך לאילן. התרשמותו מהמקום הייתה קשה והוא ראה נחים מסתובבים חסרי מס ללא פעילות, את המעלית שמתקלקלת חדשות לבקרים ומונעת מהדיירים לצאת מהבניין. מעלית איטית. את ההזנחה הפיזית במעון ואת רשמיו סיכם במכתב למנכ״ל אילן. המציאות שגיליתי הייתה מאכזבת ואינה מכבדת את דרי המקום. אלא ששר הרווחה כלל לא צריך להיות מופתע. כבר שנים שמשרדו מודע לבעיות בניהול המעון, רק השנה הוגשו שתי תלונות למשטרה בחשד להזנחה. בארגון בזכות, המרכז לזכויות אדם לאנשים עם מוגבלויות, מחזיקים בקלסרים עם תלונות הדיירים מהשנים האחרונות. חלק מהענישה הייתה סינדול כיסא הגלגלים שלי. הטלת כנסות, בעיות של יחס מאוד משפיל של צוות עובדים, של מטפלים, השערה של דיירים במקלחת במשך שעה וחצי ערומים. במעון נחים גילו בירושלים מתגוררים 70 נחים קשים, בעבורם זהו בית לחיים. לפני כשנה פרסמנו בחדשות 2 באינטרנט על סירובו של המנהל לאפשר להם להתקין מזגנים בחדרים ועל תלונות דיירים על טיפול אנשי הצוות. בעקבות הדברים כינס המנהל את הדיירים הנחים, גער בהם וטיבל בהערות פוגעניות על מוגבלותם. אנחנו מכים פה אנשים, אנחנו פה שורפים אנשים עם מים מותחים כעומת, יש גבול. אתה מתעדל בדיירים בצורה אחרת, לא בקביעות ולא בבקות. אני לא ארגיד, ולא אכנס איתך לביקוח פה לפני. גם אני חושב שאתה ככה. איזה כבר לי? תקום ותלך. אני יכול ללכת? אני בוודאי יכול ללכת. לי הכי קל ללכת, אתה לא מבין? תורך! אני לא נתן לי לתת אלטרנטיבה לא רע. לצד טענות על ניהול, קיימת במקום מצוקה חמורה בכוח אדם ובציוד. דוח ועדת בדיקה שהקים משרד הרווחה בעקבות פטירת אחד הדיירים בראשית השנה, מצא שורה של כשלים חמורים. במרפאה אין ציוד כנדרש, נמצאו תרופות שפק תוקפן לפני שנה, חודשים שאין אחות ראשית, תרופות מחולקות באופן המהווה מחדל בטיחותי, לפעמים דיירים ממתינים חצי שעה כדי שיובילו אותם לשירותים. במחלקה הזאת מאושפזים 15 דיירים המוגדרים סיעודיים מורכבים, הזקוקים להשגחה רפואית צמודה, כמו אפרים טובול, שמונשם 24 שעות ביממה. היו אמורים להיות רק במחלקה כאן שתי אחיות ורופא, בפועל, בכל המעון, רק אחות אחת במשמרת. הרופא מגיע 4 שעות בשבוע. קרה לך שהיית צריך מישהו שיגיע מיד ולא הגיע מישהו הזה? זה קורה לכולם. זה קורה לכולם על בסיס ימי, זה לא קורה לנו. הרבה פעמים אנחנו מצלצלים ומחכים בין רבע שעה 20 דקות. יש דיירים מקומות שמחכים יותר. במסמכים שהגיעו לידינו מתריעים אנשי הצוות במעון על סכנה לחייהם של הדיירים לא פחות. האחיות כותבות להנהלת אילן. באחד הימים נקלע דייר למצוקה נשימתית והוא הורד לקומה הסיעודית כדי לחברו לחמצן, והתברר כי אין חמצן במערכת. מספר דיירים המתגוררים במחלקה הסיעודית המורכבת נמצאים למטב הערכתנו בסכנה מוחשית ומיידית, כותבות העובדות הסוציאליות. איננו יכולים להכריש, חלה עלינו חובת דיווח מקצועית ומצפונית. והרופא מוסיף, מצב בריאותם של 15 הדיירים הולך ומחמיר, מתוך דאגה לרווחת הדיירים שמצבם מידרדר מול עינינו, יש לחפש דרכים לשנות את המצב בדחיפות. היה כל כמה עבודה, לא אמר, עשו חמש דברים, תתאמו אליי, אני תפל בחל, אני אעקור, שום דבר, אין לנו למי לקנות, שום דבר לא נעשה פה במעון. תאכל הזמן, המעון נמצא בלי אחות אחראית. חייבים לומר, למצב כאן אחראית בראש ובראשונה המדינה שמתקצבת בחסר את המעונות לבעלי מוגבלויות ומצפה מהעמותות להשלים את החסר. את המחיר משלמים לא פעם חסרי ישע, רק שאת זעקתם אנחנו מתקשים לשמוע. וזו התגובה של אילן, שם אומרים שהם פנו לפני זמן רב בבקשה למשרד הרווחה להקצות כוח אדם ותקציב נוסף למעון, ולצערם התעלמו מהבקשות. הטיפול בדיירים המוגדרים סיעודי מורכב הינו באחריות משרדי הרווחה והבריאות, ואילן אינה יכולה לתת להם מענה מתאים, וגם בנושא הזה שבו והתריעו ללא הענות. אילן מוסיפה כמיליון וחצי שקלים מכספי תרומות למעון, מעון גילו מדי שנה, וכל מימון מעבר לכך יבוא על חשבון רווחת נחים אחרים. חלק מהתלונות המוזכרות מיושנות ומסולפות, ועם זאת אילן ערכה בדיקה מקיפה במעון והסיקה מסקנות לרבות פיתורי עובדים שנתגלה כשל בתפקודם, וכבר היא מנהלת
ומיישמת נהלים רלוונטיים במעון. חיים, יש כבר עדכון לגבי מה שקורה שם. נכון, שר הרווחה מאיר כהן, שהתרשם כאמור לפני חודש במו עיניו מהנעשה במעון, שמע מאיתנו על ההקלטה, על הדברים שאמר מנהל המעון כלפי אנכים, ובפגישה שהוא קיים היום עם מנכ״ל אילן, הוא הורה לו לפטר אותו באופן מיידי, ואכן אחר הצהריים הודיע מנהל המעון שהוא מתפטר מתפקידו. נדמה לי שהשר כהן צריך לנקוט באותה נחישות שהוא נהג היום כלפי מנהל המקום, ולעשות בדק בית במשרדו שלו. לא ייתכן שבמשך שנים ארוכות מגיעות תלונות של דיירים על הזנחה ועל דברים מנוספים, ומשרד הרווחה לא עושה שום דבר, לפחות עד היום. באשר למחסור בכוח אדם, נמסר לנו ממשרד הרווחה שהנושא הזה נמצא בטיפול. חיים, תודה רבה לך. תודה.